במדינת ישראל לא יהיה ראש ממשלה, צריך שבמדינת ישראל יהיה ראש הממשלה. עכשיו, מה ההבדל הזה עם המדגישה הזו? ראש ממשלה, יש לו שיירה גדולה, קנה מטוס יקר שלא צריך אותו, יש בית גדול שצריך לטפל בו, אבל לא צריך להגזים עם הסיפור הזה, וכו' וכו' וכו'. אני מוותר על המטוס. מה אתה רוצה שאני אעשה? מה אני אחראי על המטוס הזה? אני חושב, עכשיו אני אענה לך ברצינות, ראש ממשלה צריך מטוס, מדינה צריכה שיהיה לה מטוס לאומי. השגיאה שעשו במטוס הזה, זה שבחרו מטוס ייחודי לציים שרצים באל על, ואפשר היה לקחת מטוס אחר בפחות כסף לאותו צורך, וככה אפשר היה להפעיל אותו בצורה מסודרת כל הזמן, אבל אנחנו נסדר את זה כשנגיע לשם.